ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות כמדי ערב בערבו. בואו תעשו קצת שיתופים כדי שעוד אנשים יבואו ויזכו לשמוע דברי אלוקים חיים. כמובן כל מה שאנחנו אומרים זה לא מהקישקע שלנו, אלא הכל מדברי רבותינו, מתורה שבכתב, תורה שבעל פה. ובעזרת השם היום אנחנו נבוא ונלמד סוגיה מאוד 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 מעניינת, שלצערנו, הסוגיה הזאת לא יורדת מהפרק, מהחדשות המיינסטריאטה, ובעצם יוצא שכאילו כל השבויים כבר שוחררו, כאילו אנחנו לא עדיין במלחמה, כאילו ביידן לא מאיים על ישראל בכל מיני רמזים וכדומה, שהוא יפסיק לעזור, כאילו הוא חושב שהוא מלך העולם, כאילו הכל בסדר, רק מה יש בעיה אחת? הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, אמר, נרד מהארץ ולא נתגייס. על זה כל עולם החדשות בא ומדבר וכותב, וכל כלכלן מתחיל לבוא ולדמיין ולפנטז, איך תיראה המדינה שלנו אם לא יהיו החרדים כאן, לא נצטרך להחזיק את הטפילים האלו עלינו, ועוד, ואתם יודעים, כדרכם של שונאי ישראל ושונאי תורה. ושונאי תלמידי חכמים, קריקטורות עושים על חשבון הרב, וכו' וכו' וכו'. היום אני רוצה לבוא ולהסביר קצת את הקומץ המילים הקצרות שאמר הרב. וכל אדם שבעצם מוכן לבוא ולהיות אובייקטיבי, לשמוע על השיעור מצוין, שיבוא וישמע עד הסוף, ויראה בעצם כמה דברי הרב צדקו ונאמנו מאוד. אבל אדם שלא רוצה להיות אובייקטיבי, אלא הוא מהמתלהמים, מהצועקים, צא החוצה, תקליט את עצמך ותפרסם את השיעורים של עצמך. בואו ונצעד יחד באמיתות ההיסטוריה של עמנו. אבל לפני כן, תשימו לב לצביעות הנוראה של אותם הגופים, במיוחד מאנשי השמאל, שבאו וחרפו וגידפו את אותו ראשון לציון, שהוא נושא תפקיד פוליטי מכובד, איך הוא יכול לבוא ולהתערב בעניינים פוליטיים. הוא נושא תפקיד רשמי של המדינה. איך הוא יכול לבוא ולהתערב בעניינים פוליטיים? אותם האנשים, כמה הריעו לנשיאת בית המשפט העליון דאז, שבאה וחיוותה דעתה בעניינים פוליטיים. ובעצם כל הצביעות הזאת היא כל הזמן רואים אותה בעיניים. ובעצם מי שחושב שהמשפט הזה של הרב יצחק יוסף הוא פוליטי, הוא בור ועם הארץ בכל ענייני תורה. כי המשפט הזה הוא משפט מחייב המציאות לפי התורה שבכתב, לפי התורה שבעל פה. וככל שאנחנו יותר נבוא ונעמיק בהיסטוריה של עמנו, נראה עד כמה ההיסטוריה הוכיחה שדברי הרב נאמנו וצדקו מאוד. ראשית, הדברים הללו הם לא הראשונים. הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, לא הראשון שאמר אותם, אמרו אותו גם לפניו, גדולים וגאונים. אבל, ידידיי ואהוביי, בואו נלך לרגע לפי ההיסטוריה של עמנו. נתחיל במשולש. משולש. משולש יש עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל. החוט המשולש לא במהרה ינתק. בואו נלך לנוסחה. האם שתיים מהמשולש מצליחים להחזיק מעמד לבד? מה זאת אומרת? דוגמה. עם ישראל וארץ ישראל ללא תורת ישראל. או תורת ישראל ועם ישראל לארץ ישראל. במשך למעלה מ-2000 שנות גלות לא היינו כאן בארץ. היה את עם ישראל עם תורת ישראל ללא ארץ ישראל. ועם ישראל החזיק מעמד, למרות כל הגלויות, ואל תגידו לי כן, היה פיגועים, היה טביחות, כי גם היום יש. זה הכל תלוי לפי המעשים שלנו, כמו שבתנ"ך מוזכר מאות פעמים, שכל רגע שעם ישראל לא עושים רצונו של מקום, מביא עליהם את הרם, את השור, לא משנה מה. ובעצם, הגענו לארץ ישראל, קמה המדינה, לצערנו מדינה בעייתית, אין בה את כל המוטיבים היהודים,
אפילו שהיא כביכול נקראת מדינת היהודים. תנועת בילו, בית יעקב לכו ונלכה, החליטו לעצור את השם של התנועה שלהם אחרי המילה ונלכה, ולא המשיכו באור השם. ובעצם הנקודה הזאת, קמה כאן מדינה כפרנית. עד כדי כך שאפילו במגילת ישראל, שרצו אנשי אגודת ישראל להכניס שם השם, לא הסכימו אותם הכופרים שהיו שותפים אז וחתמו על המגילה. עד שבאו ועשו איזה החלאה כזאת בצור ישראל, איזה צור ישראל, כל אחד. חלק יבנו על צהל, חלק יבנו על אלוקים. בן גוריון עצמו נתן הוראה לשים שלטים, ישראל בטח בצהל, לא בטח באשים. חלחל גם לשורות הצבא. הלוך וחלחול, הלוך וחלחול, פעם אחר פעם, באו וראו איך בצבא כן מביאים עניינים של כפירה, מביאים עניינים של כוחי פעמים בענייני המלחמות. ועם ישראל לאורך כל שנות גלותם, למרות שלא היו בארץ ישראל, מה ששמר עליהם זו תורת ישראל. ארץ ישראל, לעם ישראל, זה דבר מבורך. אבל אך ורק בתנאי שהם שומרים את תורת ישראל. אם לא, אין לעם ישראל קיום כאן על הארץ. עשינו על זה שיעור לפני כמה ימים והוכחנו מדברי רבותינו שכל זמן שהאדם בוחר לגור בארץ ישראל, הוא חייב יותר לשמור מצוות. אם לא, הארץ הזאת נהפכת לארץ אוכלת יושביה. למה? כי הארץ הזאת זה פלטין של מלך. ואם אתה בוחר לבוא ולחיות בפלטין של מלך וכופר במלך, אתה נענש יותר מאשר שאתה בערי הספר. ולכן בעצם המחויבות האישית של כל אחד כאן בארץ ישראל, יותר לשמור מצוות היא הרבה יותר, הרבה הרבה יותר, מאלו של חוץ לארץ. לא שלהם מותר, אבל פה בארץ ישראל הרבה יותר מחויבים. הרבה יותר מחויבים והרבה יותר נענשים. והגמרא במסכת ברכות בדף ס"א עמוד ב' מספרת לנו על רבי עקיבא. אתם בטוח שמעתם על רבי עקיבא, הרב של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, כל גדולי התנאים. כל התורה שבעל פה מגיעה מרבי עקיבא. ורבי עקיבא, התנא הקדוש הזה, היה באותו זמן שהרומאים גזרו לא ללמוד תורה. ורבי עקיבא לא שמע לדין הזה, לחוק הזה. והיה עבריין, ולכן עצרו אותו. עבריין שעבר על החוף, על החוק, לא ללמוד תורה. בכלא הוא נפגש עם פפוס בן יהודה, שגם עבר על משהו אחר. אמר לו פפוס, למה? למה? למה אתה מוסר את נפשך על מה? לא חבל עכשיו יוציאו אותך להורג? לא כדאי היה לבוא ולהפסיק עד שתעבור רוע הגזרה? אמר לו רבי עקיבא, בוא אני אמשול לך משל. פעם אחת השועל היה הולך על שפת הנהר, פתאום הוא ראה דגים שבורחים ממקום למקום. התחיל לדבר איתם שועלית. בשפת השואלים. אמר להם, דגים, מאיפה? אתם בורחים. אמרו לו, אנחנו בורחים מהציידים שרוצים לבוא ולצוד אותנו ברשתות. אמר להם השואל, אז למה שלא תבואו? תקפצו החוצה. תגורו פה, ביבשה, בנוח, נגור בכיף, נעשה פיקניק, נהנה. למה בים אתם כל הזמן? אמרו לו, ומה במקום חיותנו כך, במקום מותנו על אחת כמה וכמה? אם במקום של חיותנו, שאנחנו חיים, שזה הים, שזה הנהר, אנחנו צריכים לברוח שלא יצודו אותנו, אז רגע, כשאנחנו נצא החוצה, בוודאי שיהיה לנו חורבן, במקום מיטתנו על אחת כמה וכמה. אמר רבי עקיבא לפפוס בן יהודה, אתה לא מבין, אם אנחנו עוזבים את התורה, זה נקרא לצאת מהים, אנחנו מתייבשים ומתים.
זה מקום חיותנו. אז אנחנו צריכים להתרוצץ, שלא יתפסו אותנו הציידים, אבל אי אפשר לצאת מהנהר. וזה ידידי ואהוביי, לצערי הכישלון של הרבה מהאנשים שמגדירים את עצמם דתיים, מגדירים את עצמם מסורתיים, ציונים דתיים, הם באים ושמים את הערך של ארץ ישראל מעל תורת ישראל, וזה שקר גס ובורות נוראה. ארץ ישראל ללא תורת ישראל אין לה שום ערך. כל הגדולה והקדושה של ארץ ישראל היא מגיעה מתורת ישראל. ולכן, ברגע שבאים ויש התנגדות של תורת ישראל מול ארץ ישראל, אומר הרב יצחק יוסף, אנחנו נעזוב את קדושת ארץ ישראל למען קדושת התורה. כדי ללמוד תורה מותר לצאת מהארץ לחוץ לארץ. לצורך לימוד תורה, לצורך לישא אישה, ועוד כמה מצוות. אז רגע, אם זה מתנגש ולא נוכל כאן ללמוד תורה בארץ, אנחנו נעזוב את הארץ. מגיעים כל אותם האלה ואומרים, לא, לא נעזוב את ארצנו, לא נעזוב את ארצנו אחרי 2000 שנות גלות. הלו, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל מה דעת התורה? מה מקום חיותנו? לא ארץ ישראל מקום חיותנו. מקום חיותנו זה התורה, זה הבתי כנסיות והבתי המדרשות. ולכן בשעה שבאים ומאיימים, הלו, כאן לא יהיה אפשרות ללמוד תורה. כל מי שילמד תורה ולא יתגייס לצה"ל ייחשב כעבריין. כעבריין, ככה רוצים. רוצים שיחשב כעבריין. הם אומרים, אנחנו לא ניכנס עם טנקים לבני ברק, תבינו מה החלום שלהם, מה הפנטזיה שלהם. אנחנו לא ניכנס עם טנקים לבני ברק לגייס אותם בכוח, אבל אנחנו נעשה ככה, אבל... מגיעים כל מיני חברי כנסת בשקל, מאיימים, לא ניתן להם זכות בחירה, מי אתם ושכמותכם? הלא אתם, אתם אלה שבגללכם מגיעים כל המלחמות וכל החורבנות, בגלל החילולי שבת שלכם, בגלל הכוח שאתם נותנים לבגץ שהוא נגד התורה, בגלל הכוח של הקלקול והתינופת של המצעדים ושל האסונות שקורים, הכל בגללכם. וזה לא כי אני מאשים, לא. התורה שלנו של 3,335 שנה, שכל מי שלא מכיר אותה ויודע את אמיתותה, מוזמן לבוא וללמוד ולהכיר ולהחכים, מאשימה אותם בתבואו ותטמאו את ארצי. הגדיל לעשות חבר הכנסת שיקלי, שבהתחלה היה נראה נורמלי, פתאום השתבש, יוצא נגד הראשון לציון, תתפטר. קידש את הצבא יותר מקדושת התורה, יותר מקדושת הרבנים. וכל מי שדיבר נגד תלמידי חכמים, יענש בעולם הזה ובעולם הבא. בצלאל סמוטריץ' פתאום מתבלבל, לא, לא, לא. נגד הרב יצחק יוסף, הלו, מה אתה לא מבין שאם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, ואומר רש"י אם בחוקותיי תלכו הכוונה שתהיו עמלים בתורה? מה אומרים? כן, אבל גם שבט לוי, גם בימי משה רבנו, למה אתם טיפשים ריבון העולמים? אתם לא יודעים מה שכתוב במדרש? אלף למטה, אלף למטה, כנגד כל אלף שיצאו למלחמה, אלף ישבו ולמדו תורה. אז מה אתם מדברים? על מה אתם מדברים? ופלא שאומרים את זה אנשים עם כיפות, עם זקנים, עם כביכול הם מאמינים בתורה, אבל לא מסתדר להם הרב יצחק יוסף. ואתם יודעים, אנשים אומרים שזה היה חילול השם. ככה טוענת גברת גוטליב. צועקת בכל מיני מקומות, והפעם היא החליטה להוריד את חמתה, חילול השם, היא תגיד לרב יצחק יוסף, אז חילול השם. ואומרת גברת גוטליב, אדון יצחק, הרב יצחק יוסף, זה חילול השם, מה שעשית וכו' וכו'. זה קידוש השם אין כמוהו. אני אסביר לכם למה. תמיד היו אומרים, אתם יודעים, בשס, בכל מיני מקומות של מפלגות, הרבנים הם בובות מריונטה של החברי כנסת, של השרים. פתאום, אתה רואה רב שהוא לא פוליטי קורקט, הוא לא פוליטיקאי. הוא בא ואומר באופן ברור, הלו, אנחנו לא מתגייסים, הרי זה הורס, זה לא טוב. זה לא טוב לפוליטיקאים. זה יכול גם להפיל את הממשלה. זה לא טוב לשס, כביכול מבחינה פוליטית.
אומר הרב, אנחנו לא מעניין אותנו מה טוב לך פוליטית, מה לא טוב לך פוליטית. אנחנו, דבר אחד שמעניין אותנו, עמל התורה. לימוד התורה. ולכן, אם לא ילמדו תורה, לא יהיה כאן זכות קיום למדינת ישראל. וכשנרד מהארץ ונלמד תורה בחול, זה ייתן את הכוח שכאן מדינת ישראל תוכל להמשיך ללמוד. ואי אפשר גם להתגייס וגם ללמוד תורה. אין מספיק לומדי תורה. צריך הרי ככל, על כל חייל, צריך לפחות לומד תורה אחד. אלף למטה, אלף למטה. ולכן אהוביי וידידיי, כל מי שנפל בכישלון הזה, ודיבר כנגד הרב יצחק יוסף, ושיתף פוסטים נגדו, הוא חטא בחטא חמור, שנקרא, מבזה תלמיד חכם שאין לו רפואה למכתו. אבל אנחנו ברוך השם, יש לנו את הגדולים שלנו. אנחנו יודעים מהי התורה, אנחנו יודעים באמת מה נותן כוח, גם לצבא, גם למדינה. אנשים חושבים שהצבא שלנו, הצבא, הוא זה שיבוא ויגן עלינו מכל רע. הלו, אתם לא מבינים. הצבא, כבודו במקומו מונח. יש לנו הערכה גדולה אל הצבא. אבל יש לנו פסוק מפורש, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר, לא יעזור כלום. לא 8200 ולא שום דבר. שב שקד שומר, שב, שב, שב. לא תהיה תועלת בכל הצבא. צריך זכויות לזה. ואם לא תהיה זכויות, אז עם כל הצבא, השם מרחם. ראיתם השם מרחם מה קרה בשביל לעשירי. ועם ישראל שרד 2000 שנות גלות גם בלי 8200. אלא מה? היום, במצב של היום, בגלל שלצערנו רוב עם ישראל עדיין לא חזר בתשובה, אנחנו צריכים את הצבא. אבל אם כל עם ישראל היו חרדים, אם כל עם ישראל היו שומרי תורה ומצוות, יש לנו הבטחה מוחלטת בתורה. אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם. לכן ידידיי ואהוביי, אל תיפלו אל דברי הבלע. מה שאומר הרב יצחק יוסף, זה המסורת של התורה הכתובה ושבעל פה מדורי דורות. כל אדם שאומר אחרת הוא כופר. בזאת התורה לא תהיה מוחלפת, באחד מ-13 עיקרים. והיא רצון שכולם, אבל כולם, גם הציונות הדתית, גם הכיפות הסרוגות, וגם החרדים מודרניים האלו שמזדעזעים מדברי הרב יצחק יוסף, וכבודאי, אחינו החילונים, כולם יחזרו בתשובה ויבינו וישכילו, שזאת התורה לא תהיה מוחלפת. ולא משנה כמה תבוא ותצעק ותצווח ותפרסם ותתלונן. תורה לא תהיה מוחלפת. נקודה. למי ששאלות בבקשה. ובכן, לגבי השאלות, חרדים לא משלמים מיסים וכל ההבלים וכל הסטיגמות והטיפשויות הללו. זה שקר, כן? כבר באנו והוכחנו את זה בלייבים הקודמים, תשמעו את זה שם. מי שרוצה לראות את השיעור בעזרת השם, יכול לראות אותו גם בשידור חוזר, בדף הפייסבוק, וגם ביוטיוב בעזרת השם. מי היה מגן בשביעי לעשירים, לא הצבא? ובכן ידידי היקר, 8 שעות לקח לצבא להגיע. לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. אדם זה ישמעאל. כשאנחנו עמלים בתורה, אנחנו מונעים שזה לא יתחיל. כבוד הרב, לקחתי על עצמי תהילים. אשריך. חיים על חשבון החיילים הקדושים. למה חיים על חשבון החיילים הקדושים? קודם כל, במה החיילים קדושים? בוא נשאל אותך. מה זה קדוש בכלל? קדוש הכוונה פרוש. קדושים תהיו, פרושים תהיו.
רק מה, אדם שזוכה למסור את נפשו בשביל עם ישראל, הוא כביכול פורש מחייו למען עם ישראל. איפה זה כתוב שהוא קדוש? איפה זה כתוב? בתורה. ומה כתוב בתורה שלנו? אם בחוקותיי תלכו, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד. אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. מה עוד כתוב בתורה שלנו? אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. מה עוד כתוב בתורה שלנו? שהתורה מגנה, והתורה מצילה. הבנתם? ולכן, ברוך השם, שיש את החפיפה הזאת, שיש כאלו שלומדים תורה, ויש כאלו שמתגייסים לצבא, אם הם לא יכולים ללמוד תורה. אבל בוודאי מי שיכול ללמוד תורה, שיהיה בעמל התורה. ובוודאי לא כופרים בטובה של החיילים. מעריכים אותם, ואוהבים אותם, ומתפללים עליהם. אבל משהו אחר. למה שהאימהות של החילונים יבכו? שאלה טובה, רגשית, אבל לא שכלית. אם אתה רוצה באמת לקבל את התשובה, תראה את התשובה בשיעור שקראתי, השקר הגדול של גיוס בני הישיבות. שם עניתי על כל הדברים הללו. למה לשלמה המלך היה מותר להתעסק עם שדים? כיוון שהוא היה המלך ושלט עליהם. גם זה היה לו כוח לשלוט עליהם. הטיק טוק נועד בשביל לבוא ולזכות את הרבים. בוודאי. האם החיים שלכם יותר שווים משל החילונים? חלילה, לא שווים. אבל אתם לא מבינים את העיקרון. בגלל שהחיים של החילונים גם חשובים לנו, אנחנו רוצים כמה שיותר ללמוד תורה, לשמור על עם ישראל. האם מותר לכל אדם להתעסק עם שדים? חלילה. זה יכול להזיק מאוד. מי שלא לומד תורה, בוודאי, יתגייס. זה גם הרב יצחק יוסף אמר. מי שלא לומד תורה, יתגייס. בוודאי ששבבניקים שמטיילים ברחובות וחוטאים, בוודאי שעדיף לגייס אותם, כמובן, למסגרת צבאית. ואני הייתי בתמיכה אפילו של אנשים שבאו ושאלו אותי. היה שבבניקים עגילים, עניינים, גייסו אותם לצבא, נרמלו אותם. כבוד הרב, האם מותר להתפלל מהפלאפון? לכתחילה לא כדאי, כיוון שיש בזה שתי בעיות. בעיה ראשונה, שיש חשש שיפול מהיד. כל דבר ש... יש חשש שיפול מהיד, יסך הדעת. אז אם למשל זה מונח על איזה סטנדר או על איזה שולחן, אז זה נפטר הבעיה. בעיה שנייה, שאם לומדים עם זה, אם מתפללים על זה בציבור, אז בטוח יעירו, בטוח ידברו על זה, או האנשים יחשבו שאתם אולי גולשים, רואים, במקום להתפלל. אסר ממך לזות שפתיים. אבל אם זה בבית ואין סידור, אפשרי. שילמדו רק החכמים העילויים ולא 150 אלף. זה טעות, ואני אסביר לך למה. כי בגמרא כתוב שכדי שיצא לנו עילוי אחד, צריך אלף. אלף נכנסים לתלמוד, אחד יוצא להוראה. אלף. מכל האלף אחד. אז אם ילמדו רק העילויים, אז איך יצאו? האם מותר להגיד תהילים מפלאפון לא כשר? מותר. אבל שוב פעם, לגבי שימוש בפלאפון לא כשר, כל אחד צריך לדעת. זה סכנה לא לבוא ולגלוש למקומות אסורים. כמו שאם עוברת אישה לא צנועה ברחוב, אסור לך להסתכל. ככה גם בחומר, במקום כזה, יש איסור ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כמה שנים זה גיהנום? כל אחד לפי מה שעשה. החלק של יעקב ועשיו, איזה משמעות אפשר לקחת מזה להיום, שעשיו רצה את העולם הזה. בסוף מת מיתה משונה, ואין לו חלק לעולם הבא. יעקב בחר, את העולם הבא, זכה גם לעולם הזה וגם לעולם הבא. איך החרדים יודעים לשמור לעצמם?
על עצמם. פשוט. אתה חושב שהחרדים סתם עושים? תהיה חרדי גם אתה. תבוא ללמוד בישיבה, אני אסדר לך, אל תתגייס. האם כפקל הזה לנצח? לא, כל אחד לפי עניינו. האם אתם חושבים שהחילונים פריירים שלכם? לא, חלילה, הם לא פריירים. אבל מה כן? אם הם לא לומדים תורה, שיתגייסו. במיוחד שכל אדם שעושה עבירות, הוא מביא עלינו אויבים. חזוני שאמר לבן גוריון בשיחה המפורסמת שלהם, כל זמן שלא הולכים לפי דרך התורה, אז ודאי צריך צבא. אבל מי לא הולך לפי דרך התורה? הם. אנחנו משתדלים כן ללכת. כבוד הרב, אני מעוניין לחזור בתשובה, בין 42 ולא נשוי. אשריך ואשרי חלקך. חזרה בתשובה זה קודם כל חרטה כנה ואמיתית בלב. על מה שעשית, וידוי על מה שעשית וקבלה לעתיד. תתחיל ללמוד שעתיים תורה כל יום, ובעזרת השם נברך אותך, שתזכה בעזרת השם למצוא את זיווגך ההגון מהרה, בשורש נשמתך, תזכה להקים בית נאמן בישראל, גדול וקדוש וטהור, עם בנים ובנות לעבודתו יתברך, אמן כן יהי רצון, אשריך ואשרי חלקך. אם אף אחד לא יתגייס, מה אתה חושב שיקרה? יהיה אסונות, אתה יודע למה? כי לא מספיק רק שלא יתגייסו. מספיק שצריך שיחזרו בתשובה. צריך שילמדו תורה. גם מי שלומד תורה יכול להתגייס. אבא שלי נתן 13 שנים מחייו לצבא והוא עדיין חרדי. יפה מאוד, אבל כנראה הגעת בסוף השיעור. ואני אסביר שוב. ברגע שאדם מוסר את כל יומו לתורה, ואת כל לילו לתורה, והגית בו ימם ולילה, ומוסר את חיי המשפחה, ומוסר את הקריירה, ומוכן לחיות חיי עניות, זה מראה על משהו אחר לגמרי. זה מראה שהוא מוכן לוותר על כל חיי העולם הזה, ומנעמיו, הוא בגאונות שלו יכול להיות הייטק, יכול לפתח דברים, לפתח תוכנות, הוא בוחר לו לשבת, ללמוד תורה. זה מראה על ערך החיים שלו בצורה אחרת. ולכן, אותו אדם שעמל בתורה בצורה כזאת, אסור לו להתגייס. אם הוא מתגייס, הוא עושה עבירה. כי הוא עורק מצווה השם לצבא הגנה לישראל. והשקר הזה שאת כותבת, שהם בוחרים ללמוד תורה מתוך עוני, זה מראה על אומללות ורוע והתעללות בילדים, זה כבר מראה שכנראה את לא חרדית. ואני אסביר לך. חרדי פירושו חרד לדבר השם. וברגע שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו ללמוד תורה בכל מצב, פת במלח תאכל ומים במסורה תשתה ועל הארץ תישנו בתורה תעמל, ואת קוראת לזה התעללות בילדים? כפרת בדברי חז"ל. אז אם את אומרת שאבא שלה חרדי, והתגייס לצבא, ונתן מחלקו 13 ונשאר חרדי, לצערנו, התוצאה שלך כביתו, מראה שזו לא הנוסחה. אם את ככה באה ומאשימה את בני התורה, החרדים, הקדושים, שעמלים בתורה, איך מותר להסתפר לפי התורה? כל הראש תעשה איך שאתה רוצה, רק פה בפאות, מעל הפאות, כל זה לא להוריד, עד מספר 2 לכתחילה, את הזקן, אסור לעשות עם סכין או עם מכונה צמודה. רוב האחים שלי חרדים, אני היחידה שעזבתי את הדת. חבל מאוד שעזבת את הדת, אבל אבא שלך היה ב... מיינסטרים החילוני, למה? לא יכלת להישאר גם וגם? אי אפשר להישאר גם וגם. ברגע שאת עזבת את הדת, כבר את מראה על זה שאת בעייתית. את לא מבינה מה הערך של התורה, את לא יודעת מה הכוח של התורה, את לא מבינה איך התורה היא זו ששמרה עלינו לאורך כל השנים, לאורך כל ימי ההיסטוריה. פשוט, בורות בהיסטוריה, בורות ביהדות, ומכאן מגיעה השאלה, למה אתם לא מתגייסים? כבוד הרב, אני שוקל לעבור לטלפון כשר, בהצלחה. אתה קורא לנו בורים? בוודאי. אלו שלא לומדים את התורה, הם בורים.
אין מה לעשות. אני הייתי קורבן של השיטה שאתה מציע. את לא נראה בתור קורבן. זה לא סוג של קורבן. זאת אומרת שאבא שלך בכלל היה בצבא. את סותרת את עצמך ומשקרת. חבל. הבן של הרב שח דוקטור, האם זה אומר שהדרך של הרב שח לא נכונה? הרב שח הודה ואמר שחלק מתהליך החינוך שלו, כיוון שהוא היה שקוע בתורה ופחות השקיע בחינוך הילדים, הייתה לו טובה. צריך גם וגם. אבא שלי היה בצבא וגם למד תורה. אם אבא שלך היה כל כך טוב, למה עזבת את אבא שלך? למה עזבת את התורה וקראת את הלב לאבא שלך? גם לאבא שבשמיים וגם לאבא שבארץ. מה התנאים שצריכים לקיים כדי שהמשיח יגיע? לחזור בתשובה. מתי המשיח יגיע? הוא בא לציון גואל ושווה פשע ביעקב. כשיחזרו בתשובה, תבוא הגאולה. ברוכים תהיו ידידיי ואהוביי. לגבי מלחמת מצווה, באתי והסברתי בשיעורים הקודמים מה הגדר של מלחמת מצווה, מה הגדר של חובה וכו' וכו'. יש לזה גדרים הלכתיים. בשביל זה יש לנו את גדולי התורה שיכריעו. לא אלוף בצהל יבוא ויגיד לנו, או, עכשיו זה מלחמת מצווה. בסדר? אם החרדים לא יתגייסו, מה יהיה בעתיד? זה עלול לקחת את המדינה לאבדון. לא. יש אלוקים שופטים בארץ. אם אתה תחזור בתשובה ועוד אחרים, לא ייקח את המדינה לאבדון. אבל אם ימשיכו בחטאים, לא יעזור שום צבא. אנחנו לא הבעייתיות שעזבות את הדעת, אלא אנשים קיצונים כמוך הם הבעייתיים. בסדר, קיצונים קיצונים, אמת יש אחת. אחד ועוד אחד זה שתיים? כן. אז למה את קיצונית? למה אתה קיצוני? יש אמת אחת. ומי שלא רוצה את האמת, ועוזב את אלוקי השמיים, יבוא על עונשו. וזה חבל. בשביל מה? וכל האנשים שבוחרים חיי כפירה, וחיי בורות, וחיי עבירה, ידעו. כי על הכל יביא האלוקים במשפט. מה שכן, תמיד אפשר לחזור בתשובה. לילה טוב ידידיי ואהוביי, אוהב אתכם עם ישראל. אתם מסכנים את המדינה שלנו ואתם הורסים חיים לילדים תמימים, כך כותבת הדתייה לשעבר. ממתי המדינה שלך, גברת? מדינה שלך? בן גוריון באום הצביע על ספר התנך ואמר יש לנו טאבו, קושן, שכתוב שארץ ישראל היא שלנו. אבל כתוב גם עוד הרבה דברים בתנך שאת לא מקיימת. את מחללת שבת. גם זה כתוב בתנך. ממתי המדינה ניתה שלכם? ולכן חבל שאת בחרת דרך הכפירה והאפיקורסות. חבל שבעצם ניתבת לך דרך כזאת, אבל גם כאלה ושכמותך יכולים לחזור בתשובה. במסתרים תבכה נפשך. בתוך הלב שלך את יודעת כמה את חוטאת, ואת יודעת שיש אלוקים, ואת יודעת שאת תענשי על זה, רק את מנסה להילחם עם זה. אבל חבל, חבל. מי שמחלל שבת מוכיח שהוא לא מאמין באלוקים. הנה, עוד ציטוט של בורה. את כופרת ב3,000 אלים. נכון, אנחנו כופרים באלים. אבל אם את משווה את האלים, אלוהים אחרים, לאלוקי השמיים, זה מראה בדיוק על רמת הידע, על רמת ההשכלה, וככל הנראה כמה באמת היית חרדית פעם. מה הדרך שלך בקירוב יהודים לדרכה של תורה? לומר את האמת, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, ולהסביר להם, בלי כחל וסרק. מי אמר שאלוקים זה רק להיות יהודי? אם היית יהודי, נולדת יהודי. תמות יהודי. הייתי חרדית יותר ממך, את אפילו לא יודעת מה המושג של חרדי. אז איך את אומרת שאת חרדית יותר ממני? מה זה חרדי? חרדי, אחד שחרד לדבר השם. זאת אומרת שיש השם, וצריך להיות חרדי ממנו.
לא סתם לחשוב שיש השם. יסוד היסודות ועמוד החוכמות לידע שיש המצוי ראשון ממציא לכל הנמצאים, כותב רבנו הרמב״ם בתחילת ספר המדע. לידע, לא להאמין, לידע. כנראה מעולם לא ידעת שיש אלוקים. מי אמר שזאת הדרך להיות חרדים? לא חייב להיות חרדים, מספיק לשמור מצוות. ברגע שאתה יודע שיש אלוקים, שהוא ציווה על התורה, שהתורה אמת, אתה חייב לעשות את התורה. בסדר? ברוכים תהיו להשם, ידידיי ואהוביי, כל מי שרוצה רוצה, הדרכה, פרטנית, וגם אפילו הכופרות הללו, שטענות שהן יהיו חרדיות לשעבר, או כל מיני דברים כאלה ואחרות, אם רוצים רבניות שידריכו אותם, תמיד אפשר לחזור בחזרה לאלוקי השמיים והארץ. ובוודאי יש הוכחות אינסופיות לאמיתות התורה שבכתב, לאמיתות התורה שבעל פה, למציאות האלוקים. וחבל מאוד שבגלל התאוות ובגלל הדברים הללו, בחרתם חיים של כפירה. כי כותב רבנו הרמב״ם, כל אדם שנפל בכל עבירה שבעולם, בכל תאווה, מצווה עלינו לקרבו. אבל אם הוא כופר באחד מ-13 עיקרי האמונה, אין לו חלק לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. לגבי הטענה שהחרדים מזניחים ילדים, כן, זו טענה אנטישמית, סוג של עלילת דם ושקרים. רוב הציבור החרדי, 99.999%, לא רק שלא מזניחים אליי את הילדים, מוסרים את הנפש בשביל הילדים שלהם, שלהם את כל הטוב שבעולם. אני הכרתי משפחות עם 12 ילדים שהאבא נותן את האוכל שלו לילדים כדי שהוא לא יהיה, שהם יהיו שבעים והוא לא אכפת לו להישאר רעב. ולכן אהוביי וידידיי, אתם מוסתים מהתקשורת, מוסתים מהעיתונות, מוסתים מהשטן, מהיצר הרע שמגיע כל פעם בווריאציות שונות. ולכן, בוודאי שלפי התורה אסור להזניח ילדים, בוודאי שלפי התורה יש מצווה מבשרך לא תתעלם, ואהבת לרעך כמוך, חובה לבוא ולדאוג ולעזור ולעשות, אבל ידידיי ואהוביי, אותם האלו שמעלילים עלינו, הם לא מחפשים עובדות. הם מחפשים דבר אחד. להשחיר את פני התורה, את פני לומדי התורה, ואת פני הדתיים. אז בסדר. הם ישחירו, ואנחנו נעיר. הם יקללו, ואנחנו נברך. ואלוקים, ששולט בעולם, יבוא בעל הכרם, ויחלה את קוצר. לילה טוב אהוביי. וכל טוב. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.